שלום לכולם, אנחנו בבחינת פסיכומטרי, מועד חורף 2018, פרק מילולי מספר 1, שאלה מספר 10. הגענו לחלק של השלמת משפטים, חשוב לעבוד פה בצורה מסודרת, כדי לא לפספס את ההבנה שלנו. נקריא את התשובה, את הקטע עם התשובה הראשונה. מתנגדים לחוק שיזם בראל, טוענים שכיום, בעקבות אישור החוק, קטן מספר הגורמים הנדרשים לאשר פרויקט בנייה רחב היקף. אז מי שמתנגד לחוק שיזם בראל, טוענים שכיום בעקבות אישור החוק, קטן מספר הגורמים הנדרשים לאשר פרויקט בנייה רחב היקף. בראל מסכים שהתהליך הנדרש כעת לביצוע פרויקט כזה מסובך יותר משעה, זה קצת פחות מתאים לנו, כי אם מספר הגורמים יותר קטן, אז למה שזה יהיה יותר מסובך? פחות מתאים לנו. שתיים. אז עוד פעם, מתנגדים לחוק שיזם בראל, טוענים שכיום בעקבות אישור החוק, קטן מספר הגורמים, זה אותו דבר. בראל דווקא חושב שהתהליך הנדרש כעת לביצוע פרויקט כזה מסובך יותר משהיה, אך בד ובד מוסיף כי מורכבותו של תהליך, של התהליך היא סימן לשיפור של ממש, וכי כעת תהליך השגת אישור הבנייה מורכב מדי. אבל אם הוא אומר שזה סימן של שיפור, אז למה הוא אומר שעכשיו התהליך מורכב מדי? אז גם לא מתאים לנו. 3. הם עכשיו טוענים שזה גדל. אוקיי. עכשיו זה מתחיל להיות יותר הגיוני כי הם מתנגדים לחוק, אנחנו רוצים אולי שהאישורים יהיו יותר זה. אז אם מספר הגורמים גדל, בראל אמנם מודה שהתהליך הנדרש כעת לביצוע פרויקט מסובך יותר משעה, זה הגיוני כי מספר הגורמים עלה, אך שלא כמתנגדיו, סבור כי מורכבותו של התהליך היא סימן לשיפור של ממש, וכי כיום התהליך פשוט משעה בעבר, זה לא מתאים לנו, כי הוא אומר שהתהליך עכשיו הוא מסובך יותר. אז 3 לא מתאים. בואו נראה את 4. אם זה גדל יותר, מספר הגורמים גדל מאוד, אז בראל אמנם אינו מכחיש שכיום הוא מסובך יותר, שזה הגיוני כי מספר הגורמים עלה, אך טוען כי דווקא מורכבותו של התהליך היא סימן לשיפור של ממש, וכי חוק זה מסייע למנוע שחיתויות, שזה הגיוני לנו. ולכן אפשר לסמן את תשובה מספר 4.